קוראים לי רוזוויטה, אני מנגנת בצ'לו, ואני נולדתי בשוויץ, באתי לארץ בגיל 22, ומאז אני מאוד אוהבת להיות פה. אני הצטרפתי לתזמורת בעצם לפני שנה, ומאוד אוהבת את התזמורת, במיוחד אני חושבת שהיא מאוד מיוחדת. שהיא מיוחדת בזה שיש פה איזה רוח טריה שכל הזמן מרגישים שאנשים ממש אוהבים את מה שהם עושים. שזה לא מובן מאליו כשמנגנים שנים על שנים בתזמורת, ובגלל זה זה מאוד מיוחד ובכיף להיות ביחד. מוזיקה זה דרך חיים. מוזיקה זה משהו שאיתך כל הזמן. ואם אתה יכול לנהל חיים כאלה שהמוזיקה לוקחת חלק כל כך גדול כמו שבחיים שלנו, אני חושבת שזה זכות מאוד גדולה.